כמו עורך דין גבריאל כנפו, למנכ״ל עירייה מר אילן בן עדי, למנכ״ל החברה העירונית לתרבות אורן טוויל שנמצא כאן, מגיע לו הרבה מחיאות כפיים, לשותפים של האירוע הנפלא הזה, טלי סהרון, יושבת ראש המרכז לפיוט ושירה, למנהלת אגף האירועים הגברת איריס נפתלי ולכל צוות אגף האירועים הנפלא שעושה לילות כימים לקיץ הנפלא הזה שעוד יבוא בעזרת השם עלינו בשלום. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, הרבה מחיאות כפיים לאיש שכל כך התגעגענו אליו, אברהם פריד. יש וואי, המצלמת וידאו פה לא רואים טוב? כן, לא יודע. שנייה, רואים. ועכשיו יוקחו את הבקבוק. אני נפלו, תזיז את הבקבוק שהם לא יתקעו. אה. אני חושב.